בקיץ הזה, הכיף לעולם לא נגמר. 26 קהילות ברחבי העולם, 5 מדינות, 13 שותפויות, ורק דילר בשמי אחד. רק אחד. בעצם מה זה בשמי? בואו נשאל את דנית, המומחית מספר 1 שלנו. החלטתי לצאת סיגופות. שאמרתי לעצמי, איזה מותג, מה נלך על המאה 20? אני חייתי לדרום אפריקה, רציתי איטיה. הצלתי בכל הארץ, אבל אוכל אחד נורמלי לא מצאתי, הכל מילטון, שמילטון, הקליטות, כזה דבר. עכשיו, מה עוד הפריע לי קצת בדרום אפריקה? שאף אחד לא זיהה אותי. הוא סתם, אתה גבר שמתחפש כמו אישה. יום אחד הלכתי ספארי, ראיתי שם ילדים מחבקים קטנים. ושאלתי אותם מי אתם, אמרו לי, אנחנו דילר בשמי. אז הם שאלו אותי, are you the famous דניס? אני שמחתי, הזרתי דמעה, והלכתי הביתה מאושרת. Eat, lead, כיף repeat. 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 Eat, lead, כיף repeat.